פרק סמך דלת. כי כדוח אש המשים מים טבעי אש, להודיע שמך לצריך, מפניך גויים ירגזו. בעשותך נוראות לא נקווה, ירדת מפניך ערים נזולו. ומעולם לא שמעו, לא האזינו, עין לא ראתה, אלוהים זולתך יעשה למחכה לו. פגעת את סס ועושה צדק, בדרכיך יזכרוך, הן אתה קצפת בנחתה, בהם עולם ונבשע. ונהי חתמי כולנו, וכבגד עדים כל צדקותינו, ונבל כעלי כולנו, ועווננו כרוח יישאונו. ואין קורא ושמך, מתעורר להחזיק בך, כי הסתרת פניך ממנו, ותמוגנו ביד עווננו. ואתה, אדוני, אבינו אתה, אנחנו החומר ואתה יוצרנו, ומעשה ידך כולנו. אל תקצוף, אדוני, עד מאוד, ואל לעד תזכור עוון, הן הבטנה עמך כולנו. ערי קודשך היו מדבר, ציון מדבר היית, ירושלים שממה. בית קודשנו ותפארתנו, אשר הללוך אבותינו, היה לשריפת אש, וכל מחמדנו היה לחורבה. העל אלה תתאפק, אדוני, תחשה ותעננו עד מאוד.